כן, רואים אותנו. אנחנו בסלון. כן, צהריים טובים לכולם. אנחנו מאוד מאוד שמחים, אני אישית מאוד מתרגש להיות כאן עם... ככה אתה נראה שאתה מתרגש? כן. אני גם כאן. מהו הייעוד? אוקיי, שלום שלי, שלום אביטל. נעים מאוד. שלום לכל המצטרפים, איזה כיף לראות אתכם. היי נטע. נטע, אביטל. איזה כיף, כיף לראות אתכם. נכון, נעים מאוד. אז אני אציג את עצמי, למי שלא מכיר אותי, קוראים לי ענבל לוי, אני מנהלת את המרכז לנומרולוגיה וצמיחה אישית. בעשר שנים האחרונות כיוונתי למעלה מ-2,000 אנשים לקדם את החיים שלהם באמצעות תאריך הלידה שלהם והשם שלהם. אני מאמינה שלכל אחד יש אפשרות ופוטנציאל לקדם את החיים שלו, והתשובות הרבה פעמים נמצאות במספרים שלכם. וחברתי היום לחברי היקר, לאופר וקנין. אופר, למי שלא מכיר אותך, על הקיר שלי, תספר בכמה מילים עליך. אז אני אופר וקנין, בעצם מנהל את התוכנית שנקראת יהלום, לעיר ולהעיר ליבו של אדם לגדולתו. למעשה בשלוש שנים האחרונות אני מתמקד באימון למציאת ייעוד ולממש אותו בחיים של האנשים. יצא לי ללוות עשרות של אנשים, גם למצוא את הייעוד שלהם וגם לממש את זה בחיים הלכה ולמעשה. והיום אני יותר מאשמח לבוא ולראות כיצד גם הנומרולוגיה וגם התהליכים למציאת ייעוד אכן יכולים להתחבר ולהשתלב יחדיו. ואנחנו נתמקד בזה במהלך השידור שלנו. אנחנו מאוד נשמח תוך כדי השידור גם לבוא ולקבל מכם שאלות או סוגיות או דברים שאתם רוצים לשאול אותנו שנוגעים לנושא הייעוד. אבל היום אני מאוד אשמח להתחיל את השידור שלנו עם שאלה בעצם, איך רואים את כל הנושא הזה של הייעוד דרך העיניים של הנומרולוגיה? נכון, אז זהו. אז קודם כל, ייעוד זה באמת מילה מאוד גדולה, ויש אליה כל מיני פרשנויות. אני דווקא רוצה להוריד את המילה הגדולה הזאת לקרקע ולפשט אותה. ייעוד מבחינתי זה שבן אדם קם בבוקר, ומה הוא עושה? מבסוט על החיים שלו. הוא מרגיש שהוא נמצא במקום שנכון לו, והוא אוהב את מה שהוא עושה, הוא מקבל פידבקים טובים על זה, והוא רוצה עוד, הוא מחכה כבר שיגיע מחר, כדי שיוכל להמשיך לעשות את זה. בנומרולוגיה יש כלי מאוד טוב, שיכול למצוא את ייעוד האדם. נומרולוגיה, בכמה מילים, פיתגורס היה פילוסוף ומתמטיקאי יווני, ובגלל שהוא היה באמת בשני הקצוות של הסקאלה, אז הוא רצה למצוא קשר בין מספרים, שזה כלי מאוד מדעי, לבין תכונות אופי. והוא מצא שיש קשר. הוא מצא שמספרים מסמלים תכונות של בן אדם. גם היום למשל אנחנו רואים את זה, אם למשל אני אומרת, תקשיבו, אופר הוא 10 של בן אדם, אתם מיד מבינים שאתם רוצים להיות בסביבה שלו, שהוא אחלה של בן אדם. מה עשינו פה בעצם? נתנו למספר האנשה באלף. נתנו לו תכונה של משהו. יש את זה בהמון מקומות בחיים שלנו. יש את זה למשל במספרי, יש מספרים שמסמלים כל מיני דברים, אוקיי, חנקן וחמצן, הם כולם מסומלים באמצעות של מספרים. יש לנו את שיטת דיווי, שזו שיטה שהיא מדברת על מספרים שהם מסמלים איזה ספרים נמצאים בספרייה, בכל ספרייה שתגיעו לה ותלכו לסקטור של 296, תמיד תגיעו לתחום של מדעי היהדות. אז מה בעצם אנחנו מסיקים מזה? שלמספרים יש תכונות שהן מסמלות אותם. בתוך תאריך הלידה שלכם, בשם שלכם, בשם משפחה שלכם, גם כן יש תכונות שמסמלות אותם. הייעוד בגדול הוא נגזרת מתוך תאריך הלידה. אנחנו בטח לא נתפתה ואנחנו ניקח דוגמאות מכם, ואז אני ממש אראה לכם איך אתם יכולים לחשב ממש את הייעוד שלכם ולהשתמש עם זה בצורה ממש כאן ועכשיו. כן. אז ענבל, בעצם למה חשוב שבן אדם ידע מה הייעוד שלו? למה, מה החשיבות של הדבר הזה? יכול להיות בראייה של נומרולוגיה? זו שאלה.
שאלה מדהימה. האמת שאני יכולה לספר שיתוף? תמיד. אם היו... תרגישי בבית. כן, אני ככה. אז אני דווקא באמת אתחיל בלספר איך זה הגיע אליי. אני הרבה מאוד שנים הייתי מעצבת גרפית, כושלת יש לומר, היום אני יכולה להגיד את זה, אז זה כמובן לא הס מלהזכיר. ובאיזשהו שלב, אחרי שפיתרו אותי כל הזמן מהעבודה, אז פגשתי חברה מאמנת, והיא אמרה לי, ענבל, אולי לא מתאים לך לעשות את מה שאת עושה היום. ואחרי שסיימתי להיעלב ולכעוס עליה ולהתעצבן, אמרתי, אולי באמת לא. אולי יש משהו אחר שמחכה לי. ואני לא אספר עכשיו את כל איך שהגעתי לזה, אבל באמת אחת הסיבות שרציתי למצוא, לא ידעתי על מילים גדולות כמו יהוד, אבל רציתי למצוא מה זה הדבר הזה שאני קמה בבוקר ואני מבסוטה עליו. וזה מה שעניין אותי למצוא. לא ידעתי בכלל איך לקרוא לזה. והלכתי לנומרולוגית. והיא פתחה לי מפה נומרולוגית, היא סיפרה לי שהמספרים שלי מדברים על עזרה והכוונה לאנשים לדרך חיים נכונה. ובאותו רגע ככה שישבתי שם, מאוד נבהלתי איך אני יכולה לעשות את זה. היום אני יודעת שבאמת מספרי 2, שזה מספר שהוא נמצא בסך כל תאריך הלידה, זה מספר שהוא מדבר על עזרה לאנשים לפתור בעיות. עכשיו, מה היה שם? הנומרולוגית בעצם פתחה לי איזשהו חלון לעתיד. היא הציעה לי רעיון שאני לא חשבתי שהוא אפשרי בשבילי, וברגע שהיא הציעה לי אותו, אני אמרתי, רגע, האם זה מדליק אותי? כן, לבעלי תמיד אני אומרת מה לעשות, זה מדליק, והוא עושה. שמע מוכר. כן, ומדליק אותי להיות במקום שמראים לאנשים מה אפשר לעשות. וככה אני בעצם הגעתי לזה. וכל יום שאני קמה בבוקר שמגיעים אליי אנשים, אני חד משמעית חושבת איך אני יכולה לקדם אותם. וזה מבחינתי מה זה ייעוד, לקדם אנשים אחרים כדי שגם הם יקומו בבוקר מאושרים. מה זה בשבילך ייעוד? וואי, בשבילי ייעוד זה באמת נראה כמו מילה מאוד מאוד גדולה, אבל לפני שאני אגיד מה ייעוד בשבילי, אני רוצה להסביר רגע למה אנחנו צריכים כל כך את הנושא הזה של ייעוד. אז אפשר להגיד מתוך זה שבעצם יצא לי ללוות עשרות של אנשים בתהליכים האלה למציאת ייעוד, אנחנו יודעים שסביב גיל 35-45, הרבה מאוד אנשים בעצם מגלים שיש איזה שלוש אמיתות שמתמצות להם בפנים. האמת הראשונה היא בעצם ההגדרה שלנו לגבי מי אנחנו, על בסיס מה יש לנו בחיים, מה הצלחנו להשיג, איזה רכוש, איזה בית, איזה רכב, איזה גודל של משפחה, הכנסה. וכל כמה שאנחנו משיגים, תמיד נדמה לנו שאנחנו נמצאים באיזשהו חוסר. בכלל, כל התרבות שסביבנו היום היא כל הזמן מעודדת אותנו לצרוך עוד ועוד ועוד, והפוקוס שלנו הוא כל הזמן על איך אנחנו גודלים, ואנחנו מתחילים להרגיש בבעיה ברגע שקורה משהו ואנחנו בעצם מאבדים חלק מהרכוש. נשבר לנו, התקלקל לנו. בגלל סיטואציות כלכליות כאלה אחרות פיתרו אותנו, ואז אנחנו בעצם מתחילים לאבד מהרכוש, ואז אנחנו נתקלים באחד הדילמות הבעייתיות ביותר, בעצם מי אנחנו. אם הגדרתי עד עכשיו את עצמי על בסיס מה יש לי בחיים, אז פתאום ברגע שזה נלקח ממני יש לי בעיה להגדיר את עצמי, ואנחנו מקבלים סיטואציות של הערכת חסר של עצמנו בגלל ששפטנו את עצמנו על בסיס מה יש לנו בחיים. אמיתה נוספת שאנחנו בעצם מתנפצת לנו מול הפנים זה הנושא של כל אותם דברים שמגדירים את עצמנו, אותנו, על בסיס מה אנחנו עושים בחיים. במה אני עובד? במה אני עוסק? בין אם זה עיקר הזמן שלי או מעבר לזה. באיזה תפקיד? באיזה דרגה? מה רמת השכר שלי? וברגע שהדברים משתנים, ואנחנו יודעים שאנחנו חיים היום בעולם שהוא מאוד מאוד דינמי, מקצועות שהיו בעצם מאוד מאוד פרקטיים, פעם היו מדברים על נושא הזה של איזשהו ביטחון תעסוקתי, לקבל קביעות, ואנחנו יודעים שהיום המציאות מאוד מאוד משתנה. ויכול היום בן אדם, אנחנו יודעים בתקופה האחרונה את כל הפיתורים של טבע, שפתאום קם אדם ומגלה שהוא עוד חודש או פחות מזה, הולך לאבד את העבודה שלו. ואז מה זה אומר על עצמי? מה זה אומר עליי? מי אני? כשנלקח מני התפקיד, כשנלקח מני
הדברים שכל כך הרבה מאוד שנים עשיתי, אז מה זה מעיד עליי? והאמיתה השלישית בעצם שגם כן מתנפצת לנו בפנים, אני אומר, זה הנושא הזה של האגו. זה בעצם כל, מה זה אגו? יש הרבה מאוד הגדרות למילה הזאת, אבל נספיק שנאמר שהאגו הוא סך כל התובנות, ידע וניסיון שהביאו אותנו בחיים עד לנקודת הזמן הזאת. אבל האם בעצם כל הידע והניסיון שצברנו עד עכשיו באמת יכול לשרת אותנו בהמשך? יכול להעיד משהו על הייעוד שלנו? כאן נכנס בעצם התהליך הזה של לבוא ולמצוא מה זה ייעוד ולמה זה חשוב לנו. כי כשאנחנו מדברים על ייעוד, אז הייעוד או מה שמייחד את האדם זה לא מה הוא צבר בחיים, מה הוא עוסק, או מה כל הניסיון שהוא עשה בחיים מעיד בהכרח על מיהו הבן אדם הזה, והאם הוא באמת מממש את הייעוד שלו או לא. תהליך הייעוד בעצם אפשר להגיד יש לו ארבע הגדרות. אחד, בעצם מהי המהות של הבן אדם? מהו הדבר שבעצם קורן מאותו אדם ממנו החוצה בכל רגע נתון? הוא מגיע איתו לעולם והוא משדר את זה לכל עבר, אבל האדם האחרון שמודע למהות שלו זה האדם עצמו. כל הסביבה שלו חשה. אתם בטח מכירים את הסיטואציה שאדם נכנס לתוך איזשהו אולם של אנשים שהוא לא מכיר, אבל הוא יכול לזהות מבין כל האנשים שקיימים שם בעצם שלל אנשים ספציפיים מיוחדים שיש משהו בהתנהלות שלהם, באיך הם נראים, במה שהם משדרים לסביבה שמייחד אותם. אוקיי? והם פשוט כמו מגנטים כאלה, הם נמשכים אליהם. זוהי בעצם המהות. וכשאנחנו בעצם מבקשים לדעת מהי השליחות שלנו, אז אחד הדברים שאנחנו צריכים לברר לעצמנו זה בעצם מה אנחנו מקרינים בכל רגע נתון לסביבה שלנו. הדבר השני זה שבין אם אנחנו מודעים לזה או לא מודעים לזה, כשאנחנו באים במגע במסגרת העבודה או השוטף או היום יום, בעצם מהי הטרנספורמציה, הדברים שאנחנו גורמים לאנשים שנמצאים בסביבתנו או אנשים שאנחנו באים איתם במגע. אז ענבל בעצם אמרה שאם יש משהו שבעצם מסב לה עונג רב, ותקני אותי אם אני טועה, זה בעצם לבוא ו... לעזור לאנשים, להדריך את האנשים כדי למצוא את הדרך הנכונה שלהם, את הייעוד שלהם, איך להביא את עצמם לכדי מימוש בצורה הטובה ביותר. אז אין ספק שבמסגרת הקורסים שענבל מעבירה, אז יש הבדל בין אותו אדם שמתחיל את הקורס ואותו אדם שמסיים את הקורס, והוא מרגיש בעצם בשינוי הזה עליו, על עצמו, כתוצאה בעצם מאותה העברת ידע שענבל מעבירה. היא לא רק מעבירה את זה בתיאוריה, אלא גם ברמה הפרקטית, ואותו אדם שבעצם חווה את התהליך הזה, חווה גם איזשהו תהליך של גדילה. אז בעצם כשאנחנו מממשים את הייעוד שלנו, אותם אנשים שנכונים לנו, שאנחנו פוגשים ועובדים איתם, ומממשים את הייעוד שלנו איתם, עובים או חווים איזשהו תהליך של גדילה, של צמיחה, והתהליך הזה הוא ייחודי לכל אדם ואדם. לכל אדם יש את הצבע שלו, כל אדם יש את הייחוד שלו, כאשר הוא עוסק במימוש הייעוד שלו. החלק השלישי זה בעצם שאלה שאני נתקל בה לא מעט, וזה נוגע, אוקיי, מה הייעוד שלי בחיים? מה המשימה הגדולה? למה באתי כאן לעולם הזה? מה כבר אני אמור לעשות כאן שבאמת יהווה איזשהו שינוי מהותי בעולם? יש כאלה שבעצם... אני יכולה רגע, בגלל שזה כל כך חשוב, אני רוצה רגע לראות אם אתם יודעים מה הייעוד שלכם. תוך כדי שאופר תכף ינחה אתכם לגלות את הייעוד, אם יש מביניכם אנשים שצופים ומצאו את הייעוד שלהם, תרשמו לנו בבקשה, מצאתי את הייעוד שלי. אם יש אנשים שהם עדיין לא מצאו את הייעוד שלהם, תרשמו, אני מחפשת את הייעוד שלי, ואנחנו תכף נוכל לעזור לכם, ככה ממש בלייב, למצוא את זה. בסדר? אז תרשמו לנו פה למטה. אני תכף אביא גם את הטלפון שלי, כי אנחנו עושים שידור משותף, ואנחנו נוכל גם לקחת אנשים מהקיר שלי. אז עכשיו איזה כיף לראות את ורד, איזה כיף להגיד שלום לך טלי, גולן. כיף מאוד לראות אתכם, שמחים שאתם איתנו. כן, אהלן, נעים מאוד, מי שעכשיו יצטרף, את אופר אתם מכירים, אופר הוא מאמן למציאת הייעוד, ולי קוראים ענבל לוי, אני מנהלת את המרכז לנומרולוגיה וצמיחה אישית. ואנחנו כאן בלייב, כדי לתת לכם, כדי קודם כל לדבר על הייעוד, לכבוד 2018, כי אנחנו מאמינים שהזמן הכי טוב ליצור את 2018, מתי הוא?
כאן ועכשיו. ואם אפשר עוד לפני כן. נכון. אז אנחנו, אז אופר, אתה תיתן את, את מציאת הייעוד, ואני רגע אביא את הטלפון כדי שניקח גם קהל מהצופים שלי. כן, אני רק אשלים עוד איזשהו משפט אחד שנוגע לגבי החלק השלישי, שנוגע למהי השליחות שלנו. זה בעצם, יש הרבה מאוד אנשים שנרתעים מהמושג הזה, שאוקיי, מה אני כבר יכול לחדש ולהביא לעולם? מה הולך כבר בעצם יכול להשתנות כתוצאה מזה שאני אכן יממש את השליחות? אבל מסתבר שבעצם בכל אחד יש ייחוד, ולכל אחד יש איזשהו ייעוד, ואם כל אחד בעצם יתרח וימצא את הייעוד הזה, ויביא אותו לכדי ביטוי, הרי שהוא יוכל להביא באמצעותו באמת את השינוי לעולם הזה. אנחנו לא כאלה קטנים, אנחנו לא כאלה זניחים, באמת כל אחד ואחד מאיתנו יכול באמת לתרום ולעשות את השינוי, ואוסף של שינויים, גם אם הם קטנים, כגדולים, פשוט יכול ליצור מציאות הרבה יותר טובה לכולנו. אנחנו אומרים את זה לילדים שלנו, דרך אגב, כשהם קטנים, איזה יפה, איזה מיוחד אתה, אין כמוך שבעולם. מתוך זה שאנחנו רואים את הילד שלנו, אנחנו מקדישים לו כל כך הרבה אהבה ותמיכה, אבל אנחנו בכל זאת פעם אחרי פעם לא טורחים לראות את זה בעצמנו. אז עד עכשיו בעצם דיברנו קצת מה זה ייעוד ואיך אפשר להגדיר את הדבר הזה, אבל בעצם איך אפשר לבוא ולמצוא את הייעוד ברמה הפרקטית. זהו, נכון. אז אחד הדברים שאני אוהבת בשיחות שלי ושל אופר, אנחנו ככה דיברנו לפני ואמרנו שאחת המטרות שלנו זה להכניס אתכם לשיחות שלנו, כי יש משהו מאוד מעניין. איך שאני רואה, אני לא יודעת אם אתה יודע את זה, אבל איך שאני רואה את השיחות שלנו, זה שאופר הוא מלמעלה, הוא מרים את כל הדברים והכל ברמה מאוד עמוקה ופילוסופית לפעמים, ורוחנית וגבוהה, ואני הבן אדם רמה פרקטית, תכלס, כן, איך מורידים את זה המעשה, ליום יום. אוקיי, בוא נעשה את זה. ולכם הצופים בעצם יש את היכולת הזאת לקבל גם את הרובד הגבוה וגם את הרובד המעשי. ורק השילוב הזה בין השניים זה שילוב שהוא באמת נותן תוצאות. כי המחשבה שלנו בסוף היא זאת שמולידה את התוצאות. אז המחשבה מאוד חשובה והתוצאה, הן שתיהן חשובות ביחד. אם אין הלימה ביניהם, תמיד יהיה פער כזה. אז כל מה שאופר אמר, אני מסכימה עם זה מאוד, וזה באמת התהליך הפנימי שכל אחד בראש שלו רצוי שישאל את עצמו את השאלות האלה. דרך אגב, אתה חשוב להגיד, הרבה פעמים קשה לנו לעשות את זה לעצמנו. אנחנו זקוקים ליד מכוונת, למישהו שישאל את השאלות האלה, שיהווה לנו ממש כמו מראה לכל הדברים האלה, כי אנחנו עם עצמנו לפעמים נסחפים במלא מלא מחשבות, ולכן כל השאלות שאופר הציע מקודם שתחשבו עליהם ותשאלו את עצמכם, הדבר הנכון הוא לעשות את זה עם איש מקצוע, מישהו שמלווה אותך ושתומך בתהליך הזה. זה גם, אני חושבת, הרבה יותר מהיר. גם יותר מהיר, וגם צריך להבין שרוב החיים שלנו הרגילו אותנו לראות עצמנו דרך אנשים אחרים. כן. אוקיי? אנחנו חווים את עצמנו, לפעמים אפילו אנחנו לא מאמינים לדברים שאנחנו עושים. נכון. יש להם תוצאות, יש להם קבלות, אבל אנחנו לא מאמינים שזה אנחנו. נכון. יש לנו איזושהי הערכת חסר. נכון. אבל בדרך כלל כשאנחנו עושים את זה עם איש מקצוע, כזה או אחר, מהר מאוד אפשר לבוא ולראות, ואנחנו יותר נוטים לקבל את החוות דעת שלו, של איש נכון. המקצוע, לפעמים אפילו לא מאמינים לדברים האלה. נכון. ולכן בעצם הרבה יותר קל. קל. אני אומר, היום, גם קל, גם פרקטי, נכון. וגם מהיר, אנחנו כל הזמן רוצים לקבל תוצאות כמה שיותר מהר, אז יותר מהיר, יותר קל, יותר פרקטי לעשות את זה באמצעות איש מקצוע, שיוביל אתכם דרך שלו, דרך תרגילים, דרך איזושהי עשייה, עוד מעט נעשה כמה תרגילים שכאלו, כדי לברר לעצמנו בעצם מהו הייעוד שלנו, איך אנחנו יכולים למצוא אותו, איך אנחנו יכולים להגדיר אותו, ואיך אנחנו יכולים בעצם להתחיל להשתמש בו הלכה ולמעשה. נכון. אז אחת השיטות למציאת הייעוד של הבן אדם, אני מלמדת את זה בקורסים שלי בצורה מאוד מעמיקה. עכשיו אני ככה באמת אתן לכם את זה בתאימה, מי שירצה לדעת עוד מידע ואיך עושים את זה, אז יהיה מוזמן, אני ישיר לכם, אופר למעלה ישיר לכם קישור כזה, שאתם יכולים להשאיר את הפרטים ולקבל עוד מידע
על התכנים שלנו ועל הקורסים שאני מלמדת. כרגע אני מבקשת שכל אחד פשוט ייקח דף ועט וירשום את תאריך הלידה שלו. באופן הכי פשוט, עופר, אני אדגים עליך. בשמחה רבה. אז מה תאריך הלידה שלך? ראשון לאוקטובר 1970. ראשון לעשירי 1970. אני רושמת את זה בצורה הכי פשוטה, אוקיי? זה נראה הפוך. נכון, זה נראה הפוך, אבל אתם קהל אינטליגנטי, אז אנחנו סומכים עליכם. ופשוט בשביל למצוא את מספר הייעוד שלכם, כל שעליכם לעשות, הוא לחבר את סך כל הספרות בצורה הכי פשוטה. אני מיד מדגימה. בסוף מה שאנחנו עושים, אנחנו תמיד עובדים בגימטריה עם מספר חד ספרתי, בין 1 ל-9. אז אם אני מחברת את סך כל הספרות בתאריך הלידה, למשל של עופר, אז קיבלנו פה 1 ועוד 1 זה 2. 2 ועוד 1 זה 3. 3 ועוד 9 זה 12. 12 ועוד 7 זה 19. 19. 1 ועוד 9 זה 10. אוקיי? וגם את המספר 10 שקיבלתי, אני מחברת, אוקיי? קיבלתי פה 10. אני מחברת אותו, 1 ועוד 0 זה 1. בסוף אתם רוצים להגיע למספר חד ספרתי, בין 1 ל-9. זהו, זה החיבור הכי מסובך שיש אצלנו בקורס נומרולוגיה. לרגע יש לי דז'בו מהבאבא בובה. כן, גימטריה. אז הגענו ל-1. כן. אז הגענו לאחד, הבבא בובה, אתה יודע דרך אגב מה ההבדל בין גימטריה לנומרולוגיה? לא. גימטריה זה אתה לוקח שם כלשהו, אתה מכניס אותו למחשבון גימטרי, ויוצא פלט של עוד הרבה שמות שהם כאילו באותו שהם ערך. סך כל הערך. אוקיי, למשל אתה מכניס את שרה נתניהו למחשבון גימטריה, יצא לך שמפניה, שמפניה, סיגרים, בגדים, מכבסות, כל הדברים האלה. בנומרולוגיה המספר הוא קבוע. זה אומר שאין לי תוספת מיוחדת למספר מעבר למה שהמספר הטהור מסמל. זה אומר שבגימטריה 1 תמיד תהיה לו את אותה פרשנות, אוקיי? וזה הדבר המיוחד. אני מאוד סקרן לדעת. כן, כן. אז ככה, מעניין אותי לדעת, מישהו צריך עזרה, הנה אני רואה שאילן בתהליך למציאת הייעוד ותמיד אשמח לדיוקים ותוספות. אילן היקר, אם אתה תרשום את התאריך לידה שלך, אני אעזור לך בשמחה. ואני כמובן גם כן אשמח להתייחס לשאלה שלך בהמשך. אנחנו ביחד נעשה את זה. אז אם אתם רוצים גם אתם לעלות לשידור או שאתם רוצים שאנחנו נתייחס, תרשמו לנו את התאריך לידה, אני אעבוד עם תאריך הלידה. אוקיי, אילן, יופי, יצא לך 8, אז תכף אני אתייחס אליך בשמחה רבה. אז לצורך העניין, בסוף צריך לצאת לכם מספר חד ספרתי בין 1 ל-9. מי שיוצא לו 1, האם יש מביניכם כאלה שיצאו 1? אם יש, תרשמו לי אני, או שתרשמו לי את המספר שיצא לכם, ותכף אני אקח עוד דוגמאות. 1 זה אומר שהייעוד שלך, עופר, הוא להיות מנהיג. מוביל. בראש החץ. אחד, מאיפה אנחנו מכירים בנומרולוגיה הקבלית או בכלל בקבלה, אחד אלוהינו, נכון? Okay. ביום הראשון לבריאת העולם נוצר הכל, לפני כן לא היה כלום. כל נקודה ביקום הזה מתחילה ממשהו אחד שמוטבע על הדף וממנו זה מתחיל. מתאים. זה אומר שאם יצא לכם אחד, כמו לאופר, אז הייעוד שלכם הוא להיות במקום של הובלה, במקום של הנהגה, במקום של עצמאות. אחד הדברים שמאפיינים אנשים שהם עם ייעוד אחד, זה שהם כל הזמן בתנועה. תחשבו, אחד זה מלא התחלות חדשות, זה מלא עשייה. אחד זה גם אומץ, אוקיי? הם לא פחדנים, הם אמיצים מאוד. לכל מספר, אני יודעת מה עולה לכם בראש, את אומרת רק דברים טובים, תגידי לנו גם את השלילי, ברור שיש שלילי. מה אתם חושבים, הכל רק טוב בעולם? לכל מספר יש את הפן החיובי ואת הפן השלילי שלו. אם אנחנו מדברים על ייעוד האדם, אז זה הפן שיכול לעכב אנשים עם ייעוד אחד מלבטא את עצמם. אם יש לכם אחד ואתם מרגישים שמשהו תקוע, שימו לב לאגו שלכם. אחד הוא אחד המספרים שהם יכולים בצד השלילי לפעול מתוך אגו
ואז הם פשוט בצד השלילי של המספר, הם יורדים כלפי מטה. אני רק רוצה לשתף כאן איזושהי נקודה שבמשך הרבה מאוד שנים, דווקא הקטע הזה של להוביל, היה אחד הדברים שהכי היה לי קשה לקבל. ובאיזשהו מקום, מתוך עצמי, גם כן, בכל העשייה שלי, עם כל זה שאהבתי לקחת סיכונים, עם כל זה שאהבתי להוביל ולהשפיע, אבל תמיד היה בי איזה משהו שאמר, מי אני? כאילו, למה אני? ויש לנו איזושהי נטייה אצל כולנו, לבוא ולהמעיט בערך עצמנו, ולבוא ולמסמס את מה שאנחנו בעצם נועדנו לעשות. נכון. וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם סוטים מבעצם המהות שלנו, מדרך השליחות שלנו. וכשאנחנו בעשייה של זה, אנחנו נמצאים בזון, אנחנו נמצאים ממש מרגישים שאנחנו ממש נהנים כשאנחנו משלבים את מה שאנחנו באמת נועדנו לעשות. יש לנו כמה מספרים שעלו לנו, בוא נראה. אני רואה את ליאת דהן. היי ליאתי. היי ליאת, נעים להכיר. אחד הדברים שאני תמיד מלמדת את התלמידים שלי זה שייעוץ נומרולוגי זה לא אגדת עתידות. זה אומר שבשביל לדעת לתת ייעוץ אמיתי ונכון, אני צריכה להבין מה השאלה שלך, איפה את נמצאת היום, עם איזה דברים את מתמודדת, כדי שאני אוכל לתת לך ייעוץ כמה שיותר מתואם אלייך. אז אני רואה שליאת, האם מספר הסך הכל שלך, מספר הייעוץ זה נקרא, האם הייעוץ שלך הוא אכן 7? ובמידה וכן, תרשמי לי בבקשה מה השאלה שלך. על מה את רוצה לכוון, כי יש לי המון המון דברים שאני יכולה להגיד על 7, אבל אני רוצה שזה יהיה מתאים לשאלה שלך. אותו דבר גם אביטל ואילן, אילן היה 8, אילן אביטל היה 9. 8, אביטל 9, אז גם כן, פלא, חברים. 7, 8, 9. כן, אז חברים, פשוט תרשמו לנו מה השאלות שלכם. זה המקום, זה הזמן, והמומחית שלנו, כן. בעניין הזה. עכשיו, מה השאלה הראשונה? כן, אז זהו, עכשיו, אם יש שאלה, אז אני אתן דוגמה. שאלה מה הייעוד שלי, זו שאלה מאוד מאוד גדולה. שאלה ספציפית, במה נכון לי לעבוד, איך נכון לי להיות בזוגיות טובה יותר, איך נכון לי לממש את עצמי. זה שאלות שהן ספציפיות, ואז התשובה תהיה ספציפית. הנה נטע. שלום לך, נטע. נטע האהובה שלנו. נטע למשל, בינתיים חברים, אני מבקשת שתרשמו את השאלות כדי שאני אוכל להתייחס. מספר הייעוד של נטע הוא 7. 7 זה מספר שאם אנחנו מדברים על ייעוד שלך, הייעוד שלך נמצא בשני מקומות. מקום אחד זה להיות במקום של יצירתיות. 7 הוא מספר אומנותי בהוויה שלו. זאת אומרת שכל איך שאת מסתכלת על הדברים, זה מעין של איך אני יכולה לייפות אותם, איך אני יכולה לעדן אותם, איך אני יכולה לעשות אותם נעימים, ממש מבחינה אומנותית. הדבר השני ש7 מצטיין בו, ויכול להיות שליאת קיבלה אותו כי השם של ליאת, ליאת בגימטריה זה 9, זה בעצם מדבר על, 7 מדבר גם על רוחניות. יכולת רוחנית גבוהה, הבנת נפש האדם, זה אחד הדברים שמתבקשים אצל 7. אביטל, אתה זוכר מה המספר שלה? אצל אביטל, אם אני לא טועה זה 9, אביטל תשרי לנו, 9, כן? אביטל, אנחנו רוצים לדעת מה תאריך הלידה שלך. תני לי את התאריך ואני אוסיף לפה ככה עוד כמה פרמטרים שאני יכולה לעזור. אוקיי, ליאת. אז יפה, אז ליאת, שני דברים הם מתבקשים מתוך הייעוד שלך, ותכף אופר גם ייתן את האינפוטים שלו. עיסוק שמדבר על אומנות / יצירתיות, ועיסוק שמדבר על רוחניות, נפש האדם, הכרת הנפש פנימה, טיפול באנשים מבחינה רוחנית, הוליסטית, מיסטית. זה אחד הדברים שמאוד מאוד זמינים למי שהייעוד שלו 7. אוקיי, אני מציע לשמור על מה שנקרא אוזניים פתוחות וכל האפשרויות פתוחות, גם אם זה לכאורה מתנגש עם מה שאתם עושים כרגע. ליאתי, את בטח אומרת כרגע, אוקיי, איך זה קשור למה שאני עושה היום. אגב, מציאת הייעוד... מה ליאת עושה היום? היא עובדת, ליאת, אפשר להגיד? כאילו אפשר לשתף? ברור, מי שעולה לשידור יכול להגיד הכל. אז ליאת היום עובדת בצים, היא מנהלת מאוד מאוד בחירה שם, מנהלת אפילו מחלקה, אם אני לא טועה. יש את עשייה. ולפעמים הקטע הזה של ההתנגשות במה שאני עושה כרגע לבין מה שאני אמור לעשות על פי הייעוד שלי מתנגש לנו,
ויש מצבים אפילו שאני פוסל את זה ודוחה את זה. אז מה שאני מציע זה קודם כל לבוא עם כל האופציות פתוחות, לבוא עם אוזניים פתוחות. מציאת הייעוד לאו דווקא מחייבת שאני בעצם מחר בבוקר צריך לעשות סוויץ' ולעשות משהו חדש שעד עכשיו לא עשיתי, או אין לי את היכולת, וזה יכול להיות בהחלט תהליך שהוא התהליך הדרגתי. מצד שני גם יכול להיות מצב של מימוש הייעוד גם כהובי, גם כמשהו שהוא בצד, נכון, לצד מה שאני עושה נכון, כרגע. נכון, כתחביב. לאו דווקא כעיסוק עיקרי. אז מחזור רגע לאביטל. אני רוצה רגע להציע משהו בהמשך למה שאמרת על אביטל ובכלל לכל מי שצופה בנו כרגע, שאחת השאלות שתמיד אני שואלת את הלקוחות שלי זה האם אתה אוהב את מה שאתה עושה. האם את אוהבת את העבודה שלך בצים? במידה וכן, אשרייך, נהדר. במידה ויש לך ספקות, התשובות לשאלות האלה כן נמצאות בתאריך לידה שלך, וכדאי לשקול ללכת לכיוונים שהמלצתי. אוקיי? בכלל, אבל נכון שזה כאן איזשהו שידור, אבל גם השידור הזה מוגבל, וכל מה שאנחנו אומרים כאן, אנחנו ממש ממש ממליצים לבוא ולפתח, לא עניין של דקה או שתיים, אלא ממש לשבת עם איש מקצוע. בהחלט. ולפתח את זה, ויש הרבה מאוד אינפוטים לתת לכם, לא הכל יוכל להיכנס במהלך השידור הזה. כמובן שאחרי זה גם תוכלו לשאול אותנו שאלות, וכל אחד מאיתנו אני אשמח לענות, בין אם זה במדיה הזאת או בטלפון או בכל דרך אחרת. נכון מאוד. באמת, אחד הדברים שאתם רוצים לדעת זה שיש הרבה מאוד רבדים, גם בנומרולוגיה וגם באימון למציאת הייעוד, שאנחנו מתייחסים אליהם, שאנחנו פותחים מפה. יש את יום הלידה, יש את חודש הלידה, יש את השנה, יש את השם. אתה יודע אפילו שיש משמעות לשמות של ההורים שלנו, שהם קשורים. זה מעניין. בוא נגיד שהנחת היסוד הוא שאנחנו בחרנו את ההורים שלנו ולא הגענו לכאן במקרה, אוקיי? שום דבר לא קורה במקרה. יפה. ומכיוון שאנחנו בחרנו את ההורים שלנו, אז יש משמעות לחיבור של השם שלי עם השם של ההורים שלי, ובעצם ככה אני יכול לקבל על עצמי תשובות לשאלות על החיים שלי, על ייעוד, על תיקון, אוקיי? אם אני לא מממש את עצמי. זה הכל דברים שרק במפה אמיתית, אפשר לפתוח ולרדת לעומקם של הדברים, וכמובן בשיחה עם הלקוח. אוקיי, ניקח עוד? כן, נראה, נענה לאביטל ולאילן. אז מי, אנחנו צריכים תאריך לידה ושאלה ספציפית. אז יש לנו כבר כמה תאריכי לידה. אביטל, 3 בדצמבר 1956. אביטל יקרה, מה הייתה השאלה שלך? היא שאלה. היא כרגע מסייעת לדובי, בעלה. אוקיי, אני יצאתי לפנסיה וכרגע עוסקת בשיווק תכשיטים של דובי בעלה, איש מקסים, שניהם מקסים האמת, והאיש שלי, ורוצה לדעת אם זה מתאים לי. מוכנה לתשובה? קדימה, go for it. כן, כן, כן. כן. אני אסביר אבל גם למה. כן. בתוך התאריך לידה שלך, אני אראה ככה למי שקצת מכיר ויודע נומרולוגיה, עם התלמידים שלי צופים, זה בטח אומר להם. אוקיי? הם אינטליגנטים, אוקיי? אז יש פה שלושה מספרים בתוך התכונות שלך שמדברים על יצירתיות. 3 הוא מספר של יצירתיות, תכשיטים, בוודאי שנכנס תחת הקטגוריה הזאת. היא גם צלמת מדהימה. כל מה שקשור ביצירתיות, יש לך את זה, אוקיי? עכשיו, למה אהבתי את העניין של המילה שיווק של התכשיטים? כי מעבר לעיצוב וליצירתיות שאני רואה בהחלט שמופיע בתכונות שלך, אם אנחנו מדברים על הייעוד, שהסברנו שהייעוד זה סך כל תאריך הלידה, הייעוד שלך הוא להשתמש בפה שלך, אוקיי? ככלי. את יכולה למכור, את יכולה לשווק, את יכולה לפרסם, את יכולה לדבר. להרצות? להרצות, כל מה שקשור בשימוש עם הפה ככלי עבודה, יש לך את זה מעולה. עכשיו תראה איזה יופי, יש פה גם שיווק ומחירה, שזה מה שהיא אמרה, ויש פה גם יצירתיות. Mm-hmm. ואת דיברת על מחירה של תכשיטים, איזה שילוב יפה. תצליחי בזה ותהני. מי שיבקר בבית של אביטל יראה בעצם את כל ה...
הכישרונות האלה, איך הם באים לידי ביטוי, גם בתכשיטים, גם בצילום, גם בכל מיני פריטים שהיא בוחרת לייצר וליצור בבית שלה. קיצור, אחלה של בית לבקר. אביטל, אני מקומך, הייתי פותח עכשיו, עושה סיורים ודרכים בבית. מנצלת את כל הכישורים, גם את היצירתיות וגם את השיווק. שאלה נוספת, היה לנו גם את אילן. אילן, תאריך לידה שלו זה 20 לדצמבר 1974. רגע, אילן, 20 לדצמבר 1974, 20 לדצמבר 1974. אילן יקר, מה השאלה שלך? הוא בתהליך למציאת הייעוד שלו ותמיד ישמח לדיוקים ותוספות. מה זה אומר? במה אתה מתעסק היום? אילן הוא באמת אחד האנשים היצירתיים ביותר שאני מכיר בכל מה שקשור לעיצוב, של בין אם זה דוכנים למחירה, בין אם זה חדרי בריחה. הבחור הזה כישרוני ביותר בכל מה שקשור לבנייה של מתחמים לשיווק, למחירה. אין ספק שהיצירתיות באה לידי ביטוי בעשייה שלו. מעבר לזה שהוא בן אדם מקסים. אילן, יש לי שאלה. האם העיסוק שלך הוא קשור באיזשהו אופן לחוץ לארץ? כי אם לא, אני ממליצה לך, אני רואה פה זיקה מאוד טובה עם חוץ לארץ. אולי לבנות חדרי בריחה בחוץ לארץ? יש לו באמת מיזם חדש מאוד מאוד מיוחד. הוא משתף פעולה עם משהו שותף. אני מציין רק שאילן הוא... הוא היה מתאמן שלי, בגלל זה גם הבקיאות שלי במה שקורה איתו. הוא בהחלט אדם שיכול לפרוץ את הגבולות של מה שקורה בארץ. כן. יש עוד משהו שרואים שם במספרים שלו? קודם כל, זה הדבר הגדול הבא בשבילך, לצאת לחוץ לארץ, כי אני רואה שיש לך פשוט אפשרות לעשות משהו עם חול. יש משהו אחר, זה לא כל כך קשור לייעוד התעסוקתי שלך, זה יותר קשור לייעוד האישי שלך. תשומת לב לבית ולמשפחה, זה אחד הדברים שיזניקו אותך גם במישור הכלכלי והתעסוקתי. אני יכול להעיד שהוא עושה את זה בשנים האחרונות בצורה מדהימה, יש לו בת זוג מדהימה, שגם משלימה אותו, ושניהם ביחד זה זוגיות באמת מדהימה. אוקיי. בקטע הזה. אופר, אתה ידעת שיש קשר בין פרנסה לבין זוגיות? וואלה, לא. כאילו לי זה נראה ברור, אבל אני אשמח אם תאיר את עיניי במחקר. כן. פשוט בגלל שאמרתי את זה לאופר, אז אני, לאילן, אז אני רוצה לשתף אתכם. אחד הדברים שאני רואה שאנשים מגיעים אליי, הם כל הזמן מדברים על כסף. אני רוצה יותר כסף, אני רוצה יותר כסף. אנחנו מגדירים את עצמנו באמצעות מנסר, כסף. כמה כסף יש לי בחשבון בנק, או כמה כסף יש לי בכלל בחיים? אז כל מי שרוצה להשיג יותר כסף, קבלו את הטיפ. לפי דעתי הכי חשוב ליום הזה, תשקיעו בזוגיות שלכם. הזוגיות טובה מאירה את העולם. זוגיות טובה יוצרת אנרגיה מאוד חזקה של צמיחה, וכסף הוא תוצר של צמיחה, הוא תוצר של אהבה, הוא תוצר של שיתופיות. ובגלל זה אמרתי במקרה של אילן שיש לו יכולת מאוד טובה להצליח בחוץ לארץ, כאשר הזוגיות שלו תהיה במקום שהוא בראש סדר המעיינים שלו ומאוד מאוד מתגברת. אני רוצה רגע להוסיף כאן עוד איזושהי נקודה. מה שקורה לנו בבית, חבר, חלק מה... אפשר להגיד שאחד מכללי היקום לשפע בחיים זה להעריך מה שיש לכם בחיים. שום דבר לא מובן מאליו. וזה מתחיל בדברים הכי בסיסיים. זה הזוגיות שלכם, זה המשפחה שלכם, איפה שאתם חיים, מה שאתם עושים, הדברים הקטנים. וככל שאתם תוקירו תודה על הדברים האלה, ככה אתם תראו יותר ויותר שפע. Life is what you focus on. ומה שתחליטו לשים עליו את הפוקוס, אתם תראו עוד ממנו. אני רק יוסיף עוד איזושהי נקודה אחת לגבי לשאלה של אילן. אילן נמצא בשלב מאוד מאוד מתקדם של מציאת היהוד. יש לו כבר, הוא יודע כבר מה המהות שלו, מה היה ברכה, השליחות והמסר. אני רק יוסיף ואומר שבמידה ואתה רוצה לפרוץ ולהבין איך אתה מוריד את ההגדרות האלה לקרקע המציאות, אז כאן מתחיל איזשהו תהליך שבו אנחנו מגדירים לעצמנו בעצם מי קהל היעד שלנו, מול מי אנחנו אמורים להמשיך ולעבוד. האם אנחנו צריכים לשווק לכולם, או האם אנחנו צריכים להתמקד בקהל יעד מסוים ספציפי שאליו אנחנו
נביא לידי ביטוי את הנושא הזה של הברכה. איזה סוג של אנשים, באיזה גילאים, מה הטווח המקצועות שלהם, כמה שלבים יש לברכה שלנו שבה היא תוכל לבוא לידי ביטוי. כל הדברים האלה אלה נקודות בעצם מאוד מאוד מיוחדות. רק על בסיס זה אפשר לבוא ולבנות את ה... אנחנו קוראים לזה אבטר או הדמיין, שבעצם קהל היעד שלנו. וברגע שאנחנו יודעים מי קהל היעד שלנו, אנחנו יכולים לראות בעצם מה אנחנו יכולים להציע לאותו קהל יעד. וכאשר אנחנו משלימים גם את זה וגם את זה, מגיע השלב הבא של בעצם להתחיל לעשות את זה. להתחיל לשווק גם את האמירה, גם את המהות שלנו, גם את העשייה שלנו לאותם קהלי יד, ואז קורה הקסם המדהים. אנחנו מתחילים, אולי בין הפעמים הבודדות בחיים, לראות שאנחנו פשוט נהנים ממה שאנחנו עושים. אנחנו מרגישים את זה. אנחנו מרגישים שהאנרגיה שלנו שופעת, והדברים באים בקלות, אולי אפילו בקלות נטולת מאמץ. מכירה את המושג הזה? האם זה נכון? האם יש דבר כזה נטולת מאמץ? ברגע שאנחנו עושים את מה שאנחנו באמת מחוברים אליו, בהתאם לייעוד שלנו, אנחנו פשוט נהנים. אני אישית מאוד נהנה להיות כאן איתך, כאילו, בקטע הזה. נהנים מאוד, אבל אני חושבת שאנחנו נזכיר לאנשים, יש איזושהי סברה כזאת, שאנשים אומרים, אני רוצה שזה יבוא לי בקלות. אני לא מאמינה במושג הזה, לא בקלות ולא בלא לקיחת סיכונים. אתה בשביל כל דבר שאתה רוצה להשיג, אתה צריך להשקיע ולעבוד, ולפעמים זה לא קל, ולפעמים לא בא לך לעשות את זה, ולפעמים זה לא הדבר שקל, אין מה לעשות. אבל זה הדבר הנכון, זה הדבר שיקדם אותך. הניצחונות הכי גדולים שלנו בחיים לא נמצאים בנקודת הסוף, אלא דווקא בדרך שלנו. דווקא בדרך אנחנו צומחים, אנחנו גדלים. אנחנו מגדלים עוד דברים על עצמנו ובכלל על הדברים שסביבנו. ולכן מי שמחפש פתרונות אינסטנט, זה לא כאן, זה לא המקום, זה לא הזמן. זה כן יש חשיבות מכרעת, הייתי אומר, לדרך שתעשו, אם תבחרו ללכת ולהתחיל לשאול את עצמכם היום, ממש, היום, עכשיו. כן? בעצם מה הייעוד שלי? למה באתי לעולם? מה אני יכול להשפיע לעולם כדי לעשות אותו למקום טוב יותר? איך אני יכול לבוא ולהטביע את החותם שלי במרחב המצומצם שלי, במרחבים יותר גדולים? זה מתחיל בבית, זה ממשיך הלאה במעגלים יותר ויותר גדולים, אבל ברגע שאני עושה את מה שאני מחובר אליו, משהו שהוא המהות שלי, שהברכה שלי, השליחות שלי, המסר שלי המיוחד לעולם, או אז אני יודע שאני עושה משהו חשוב, אני מרגיש מעולה עם מה שאני עושה, אני מרגיש גם את התרומה, והאמת גם בפידבקים שאני מקבל, לא פעם שואלים אותי, נכון. מה קרה, מה השתנה בך, מה עשית, מה לקחת, איזה כדורים לקחת, לא לקחתי שום כדור, אני פשוט עושה את מה שאני אוהב, ואני אוהב מה שאני עושה, נקודה. אתם יודעים, אנחנו מדברים פה באמת כל כך הרבה על ייעוד, וזה, ככל שאני מדברת על זה יותר, אני יותר מתרגשת. ואני רציתי לסרטט לכם, להראות, תמיד אוהבת לסרטט לתלמידים שלי, איך זה מרגיש שאתה נמצא בייעוד שלך, ואיך זה נראה במפה הנומרולוגית שלכם. אז מה שסרטטתי פה, זה בעצם 4 פסגות, אוקיי? יש פה 4 פסגות, שזה אותם 4 פסגות בחיים שלכם. בנומרולוגיה יש מושג שנקרא פסגות ואתגרים. הפסגות האלה הם הנקודות שתדמיינו לעצמכם שאתם נמצאים למעלה על פסגה. פסגה של מה שעושה לכם טוב. אצל כל אחד הפסגה הזאת נראית אחרת. אבל דמיינו לעצמכם מה קורה שאתם נמצאים במקום הגבוה המדהים הזה שהוא בדיוק שלכם. איך ההרגשה? איך התחושה, גם בגוף, גם בראש, מה אני אומר לעצמי? לכל אחד מכם יש 4 פסגות כאלה מתוך התאריך לידה שלה. כל פסגה כזאת, בשביל להגיע אליה, נדרשת עלייה. אתם רואים? יש פה ירידה, ולאחר הירידה יש עלייה. הדרך הזאת נקראת אתגר. בגלל זה המושג בנומרולוגיה נקרא פסגות ואתגרים. לא בעיות, אתגרים. נכון. יש לי 4 פסגות, ויש לי 4 אתגרים. האתגר זה הדרך שנכון לי לצעוד בה כדי לטפס ולהגיע לפסגה. אז כל מי שאומר לעצמו,
אבל זה קשה, אני פוחד, זה לא הזמן הנכון, אני לא יודע אם אני אצליח. כולכם צודקים, אתם גם פוחדים, זה גם קשה, ואתם גם לא יודעים אם תצליחו. אבל לא תנסו. זהו. לא תגיעו. אבל כאן יש בעצם את הדרך לטפס, ותדמיינו מה יש פה למעלה. לא מה קורה פה שכואב וקשה, אלא מה קורה פה שאני בפסגה המושלמת של החיים שלי, ואני אומרת יש, תודה לאלוהים שנולדתי. זה הדבר שתשימו בפוקוס מול העיניים שלכם, וזה מה שאנחנו רואים במפה הנומרולוגית שלכם. מה הפסגות האלה? אחד המקומות שאני פתחתי לאופר בתאריך לידה שלו, ראיתי את כל השביעיות. אמרתי מקודם ששבע זה מספר של רוחניות, אז אצלך בפסגות האלה יש את הרוחניות. זה אומר שאופר נמצא בשביעיות שלו ובפסגת העולם ובטיולים שלו. אני משתדל לשלב את זה במהלך הטיולים, כן. ניתן איזושהי התייחסות לוורד גם? כן, בטח, וורד, וורד, תני לי את התאריך לידה וורד. אם אפשר תאריך לידה וורד. וגם שאלה ספציפית. אז וורד, תאריך לידה ושאלה ספציפית. אני רק אציין ש... היי יאנה, איזה כיף לראות אותך. יאנה, נכון, יאנה, איזה כיף, כיף לראות, כיף לראות פה אנשים שמוכרים. בזמן שוורד תעלה לנו את התאריך לידה שלה, אני רק אציין, במסגרת החלק הפרקטי, תכלס, איך אני יכול להתחיל ולמצוא את הייעוד שלי כדי שאני אתחיל להתכונן לקראת המימוש שלו. אז בעצם יש מה שנקרא דרך העקיפה למציאת הייעוד. אבל לפני הכל, קודם כל, שווה מאוד ללכת ל... אשת מקצוע מדהימה כמו ענבל, היא באמת יכולה לבוא ולפתוח לנו את הראש לכל מיני אופציות וכיוונים שאפילו לא חשבנו עליכם, חשבנו עליהם. דבר נוסף, יש מה שנקרא הדרך העקיפה למציאת הייעוד. וכשאנחנו מדברים על הדרך העקיפה למציאת הייעוד, אז אנחנו מדברים בעצם על שני תחומים. אחד, בעצם זה מיפוי של כל הכישורים והיכולות ליבה שיש לנו. איזה דברים אנחנו אוהבים לעשות? איזה דברים אנחנו יודעים לעשות בקלות? איזה דברים אנשים שהם צריכים איזשהו, יש להם איזושהי בעיה, הם פונים אלינו כדי שנפתור לנו את זה. דרך החוזקות שלנו, דרך הכישורי ליבה שיש לנו, אנחנו מקבלים בעצם אינדיקציות למה אנחנו צריכים לעשות ולהתעסק בחיים. זה לא אומר התפקיד שלכם הנוכחי בעבודה, כן? אלא דברים שאתם עושים אותם אולי ביום יום, אתם טובים בהם, הם ממש באים אליכם בקלות נטולת מאמץ, ואנשים בעצם מסתייעים בכם. אלה בעצם רמזים נהדרים למה אתם צריכים לבוא ולעסוק בהם בחיים. דבר נוסף זה בעצם התשוקות שלכם. מה מניע אתכם בחיים, כן? מה הרצונות הכי כמוסים שבעצם תמונים בתשוקות שלכם, והם אלו שמניעים אתכם בחיים, אלו הרמזים הכי גדולים לכיוון של הייעוד שלכם. והדבר השלישי בעצם שאני רוצה שנדבר עליו זה הנושא הזה של לחבר נקודות לאחור. אתם יודעים, כשהיינו ילדים קטנים, היו נותנים לנו חוברות עם מספרים, והיינו צריכים לחבר את המספרים האלה בסדר עולה, ואז היינו מקבלים איזשהו ציור. אז אם אנחנו נעשה, אנחנו ניקח את החיים שלנו עד לנקודת הזמן הזאת, ונמפה את אותם נקודות בהם הרגשנו מוגשמים, בהם הרגשנו שאנחנו מממשים את עצמנו, בהם הרגשנו שאנחנו עם אנרגיה אדירה של לתת. אנחנו נמצאים בפלואו, בהגדרה הזאת שנקראת הפלואו. אנחנו כל כך ממוקדים במה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את זה בצורה הכי טובה, אנחנו גם מקבלים פידבקים. אם אנחנו נמפה את האירועים האלה בחיים שלנו ואנחנו נחבר אותם, אנחנו נראה שיש כאן איזושהי תבנית. ואני לא מתכוון לאירועים שבהם אנחנו התחתנו או הבאנו ילדים לעולם, אלא דווקא אותם אירועים אישיים שלכם, אוקיי? שבהם אתם עשיתם פרויקטים או עשיתם דברים, ולו גם הקטנים ביותר, והרגשתם שאתם נמצאים על פסגת העולם, אותם פסגות שענבל מציינת, אוקיי? מה עם אותם אירועים? תבואו ותמפו, תרשמו. וכשאתם תחברו את זה, אתם תוכלו לראות בעצם את הכיוון המסתמן. וזה כמובן הגישה העקיפה למציאת הייעוד. כמובן הגישה הישירה היא לבוא ולעבוד עם איש מקצוע שיעזור לכם וינחה אתכם בדרך שלכם. אני חייב להגיד שבשורה התחתונה, כשאנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, אנחנו מרגישים את זה מבפנים. אנחנו כאילו ששומעים קול
פנימי כזה שאומר לנו חם, קר, נכון, לא נכון. כשאנחנו בלב העשייה שנכונה לנו, במימוש השליחות שלנו, אנחנו מרגישים את זה. ובעולם שיש לנו היום, יש כל כך הרבה מאוד רעשי רקע שמפריעים לנו לבוא ולשמוע את הקולות האלה. אנחנו רק מרגישים, אם אנחנו ממש תורכים להקשיב לקולות האלה, אנחנו רק מרגישים טוב או לא טוב. פתאום יש לנו עליית אנרגיה או ירידת אנרגיה, וככל שאנחנו עושים דברים בהתאמה לשליחות שלנו, למימוש של הייעוד שלנו, רמת האנרגיה שלנו הולכת ועולה. ולכן, כדי להימנע מהרעשים האלה, אני חושב שהעצה הכי טובה זה, יקרים שלי, פשוט תצאו לטבע, תצאו לאותם מקומות שעושים לכם טוב. עושה לכם טוב ללכת לים, לכו לים, גם אם זה חורף. עושה לכם טוב ללכת ליער, לטבע, לאותם מקומות שבעצם כל יריד ההמונים רחוק ממכם. בלי טלפונים, בלי כל מיני הסתות כאלה אחרות, ופשוט שימו לב למה אתם מרגישים, שימו לב לכל אותם הכלים, הקולות הפנימיים שנשמעים בכם. אחד התהליכים המדהימים שהם תוצר של התהליך למציאת הייעוד, זה בעצם הדרך שלי לבוא ולברר מה קורה לי בפנים, מה עם הקולות האלה. אני פשוט מקשיב למה שקורה לי בפנים, למה שאני מרגיש, ומתי זה עושה לי טוב ומתי זה עושה לי פחות טוב. וכשאני מודע לדברים האלה, יותר קל לי לבוא ולדייק את העשייה שלי, יותר קל לי לבוא ולמצוא את הכיוון שנכון לי להתעסק בו. טוב, אני אשמח לשמוע אם יש לך. האמת שזה, תקשיבו, זה דברים מדהימים, אנחנו ככה מסתכלים והזמן עובר כל כך מהר שנהנים. אנחנו אוטוטו מסיימים, אני תכף אדבר על מה שם הבחורה שנולדה ב-27 לשישי. יכול להיות שזאת ורד. מי נולדה ב-27 לשישי 1958? ורק אני גם ברשותך הייתי רוצה לדעת מה השאלה שלך. לפני שתעלי, אני רוצה לתת, בהמשך למה שאופר אמר, זה באמת נכון. אם אני מסתכלת על החיים שלי ואני רואה מתי היו נקודות שבעצם אני יכולה לחזור אחורנית ולהגיד שזה היו נקודות מכוננות, אני גם מוצאת את הקשר בין המקרים. בדרך כלל אנחנו נעשה את זה בדיעבד. אנחנו באותו רגע שאנחנו נוכחים, אנחנו לא לפעמים מזהים שזה הדבר. אבל אם אנחנו חוזרים אחורנית, אז קל לנו לדעת שהיה קשר. ואני, בזמן שאתה סיפרת את זה, אני חשבתי על שני אירועים שהם קרו כל אחד במקום אחר. אירוע אחד, אני הייתי בת 25, עשיתי את הפורום של לנדמרק והמשכתי שם מהר מאוד להנחיה של ערבי מבוא של הפורום של לנדמרק, והייתי שם בתוכנית מנחים. ואני זוכרת שאני ישבתי שם בגיל 25 ואני הסתכלתי על המנחה של הפורום ואמרתי את זה. ככה אני רוצה להיות. עכשיו, אני מסתכלת על זה היום שאני כמעט כפול בגיל, ואני אומרת כאילו, ענבל, את בגיל 25 ישבת ואת סימנת לעצמך משהו שהוא מרגש אותך ברמה מטורפת. וזאת הייתה הפעם הראשונה, עכשיו אני נזכרת שבעצם אני ידעתי איפה אני רוצה להיות, מי אני רוצה להיות. ולאורך השנים היו עוד מקומות שנתנו לזה מקום, אבל הפעם השנייה שזכורה לי בעוצמה כזאת, זה לפני משהו כמו שנה, שאני עשיתי את ההרצאה הראשונה שלי בבית ציוני אמריקה. ואני ממש זוכרת את זה שאני עומדת על הבמה ויש 200 איש, ואני אומרת כאילו, ענבל, זה מי שאת. כאילו, את עומדת במקום שהוא הכי מדהים לך בעולם, שהוא הכי מרגש אותך, זה מסוס החלומות שלך, וזה קורה עכשיו, וזה הדבר הכי מושלם שיש. את בחלום. אז ככה, בהקשר למה שאמרת, אני בדיוק עשיתי את העבודה על עצמי, גם אתם יכולים לעשות את העבודה על עצמכם. ולא רק זה, באותן פסגות שאתם מצאתם ומפיתם, תשאלו את עצמכם איך הרגשתם. מה היה שם שכל כך ייחד את האירוע הזה? מה היו התחושות שלכם? וככל שאתם תמצאו מה היה שם ומה ייחד את התחושות שלכם, אתם תוכלו לזהות את אותן תבניות גם במקומות נוספים בחיים שלכם. ניתן התייחסות לוורד, כן, ואז ניתן, כן. אז ורד, אני רק מבקשת את השאלה שלך, יקירה.
מה את הרית רוצה לדעת, ככל שתהיה יותר ספציפית, ככה התשובה תהיה יותר ספציפית. מה אנחנו יכולים להגיד על שתיים? אז זהו, אז שתיים, באמת, תאריך הלידה של ורד, הוא נראה ככה, בהפוך כמובן, אבל אתם קהל אינטליגנטי, והסך הכל שקיבלנו הוא שתיים. זה אומר שאני ואת, יש לנו את אותו ייעוד, וזה ייעוד של לעזור לאנשים לפתור בעיות בחיים, ייעוד של חמלה, ייעוד של רגישות, לאנשים מאוד נוח להיפתח בפנייך, ויש לך את היכולת לגשר ולפשר ולראות את שני צידי המטבע. ורד, אני חושב שאת יכולה לראות איך זה בא לידי ביטוי במעגלים השונים של החיים שלך, ואני לא ארחיב כאן בכוונה. אני חייב לציין שאני מכיר את ורד, היא פשוט מקסימה. ותראי בעצם איך את יכולה לבוא ולקחת את זה הלאה לחיים, מעבר למעגלים הקרובים בחייך. את עושה את זה כל כך הרבה מאוד שנים, אבל בואי תראי איך את יכולה להפוך את זה למשהו שאת גם יכולה להפוך את זה למשהו בקנה מידה יותר גדול. אז אם תבוא שאלה, אז מעולה, אבל אם לא, אם בא, את רוצה להגיד כמה מילים לגבי עץ הכסף? כן. ככה, הרבה מאוד אנשים שמגיעים לקורסים שלי, הם יודעים לפתוח מפה בצורה טובה, והם אנשים נדיבים, אוהבי אדם, יועצים נומרולוגים ממש טובים, ואז שאני אומרת להם, מצוין, צאו לדרך, תתחילו לקחת כסף ולהתפרנס מזה, הם מסתכלים עליי בתדהמה. איך אני יכול לקחת כסף? איך אני יכול להתפרנס מזה? והתשובה היא, או השאלה היא, איך לא? באיזה זכות? אתם יכולים לא לקחת כסף, ובאמצעות זה לא לעזור לאנשים, כי אתם לא תוכלו לעשות את זה לאורך זמן אם אתם לא תרוויחו מזה כסף. אתם תצטרכו לעבוד בעבודות שאתם פחות אוהבים כדי להרוויח כסף, כדי ללמוד את הדברים שאתם יותר אוהבים. אז אם לא כדאי לעשות את זה ביחד. בכלל, כל הנושא הזה של תגמול החומרי, הכספי, אתם צריכים לקחת בחשבון בעצם שהתגמול שאתם תדרשו או תבקשו, הוא ביחס לערך המוסף שאתם נותנים לאנשים. עכשיו, יש לנו אישי ערכת חסר לגבי מהו הערך המוסף שאנחנו נותנים לאנשים, ותתפלו, ברגע שאתם עושים את מה שאתם עושים בהתאם לייעוד שלכם, לשליחות שלכם, הערך המוסף שאתם נותנים לאנשים, אם זה בליווי, אם זה בהדרכה, אם זה בשיתוף של הניסיון שלכם, הוא עצום. ואתם צריכים לבקש עבור זה תמורה. ככל שאתם תבקשו עבור הערך המוסף שאתם נותנים לאנשים, ככה אתם גם בעצם נותנים לעצמכם איזשהו סוג של זריקת עידוד לחיים שלכם, להמשיך ולהתעסק במה שאתם באמת צריכים להתעסק, אוקיי? וזה נקודה מאוד מאוד חשובה, העניין הזה של לבוא ולקחת כסף. עוד משהו לגבי התוכנית? עכשיו, זהו, מה שאנחנו, אופר ואני בעצם, אנחנו מדברים על זה, איך אנחנו יכולים לעזור גם לקהילה של אנשים שהם יועצים ומטפלים ומאמנים, שיש להם ידע מאוד מאוד נרחב והם לא מצליחים להפוך את זה לעיסוק מכניס, וגם לאנשים שהם עובדים במקצועות אחרים והם היו רוצים להכניס יותר שפע לחיים שלהם, אז יש לנו תוכנית שאנחנו בונים אותה, ואנחנו, מעניין אותנו ככה לדעת האם זה משהו שמעניין אתכם, האם הייתם רוצים לקבל תכנים משולבים. איזה תכנים? בין נומרולוגיה ובין התפתחות אישית. האם אתם, היה מעניין אתכם לשלב בין השניים? האם היה מעניין אתכם לשלב בין חוקים של כסף לבין מספרים? אוקיי? ובמידה וכן, תרשמו לנו אני, ואנחנו נוכל לצרף אתכם, נוכל לתת לכם את התכנים האלה, ללמד אתכם לעשות את זה, כי זה באמת שליחות. מעבר לזה, אני מבינה שיש הרבה מאוד אנשים שיש להם עוד המון שאלות לחיים שלהם. שמוזמנים לשאול אותנו את השאלות האלה בתיבה. אז זהו, אז מה שאני מציעה זה, אני מוכנה לתת במתנה מידע וטיפים לחיים שלכם מתוך המספרים. כל שעליכם לעשות הוא לרשום ממש כאן למטה, אני מעוניין לקבל תכנים לחיי מתוך עולם הנומרולוגיה, לצרף את המייל שלכם, אני אשלח לכם טיפים חמים אש על זוגיות, על מספרי דירות, על שמות טובים, על קריירה, על ייעוד, על איך הסביבה רואה אותי, על יחסים עם ילדים, על שנים משמעותיות בחיים שלכם. יש כל כך הרבה דברים שיכולים לעזור לכם לקדם את החיים שלכם. פשוט תרשמו, אני
את המייל שלכם, אני אשלח לכם באהבה רבה סדרה של טיפים וסרטונים שאני יצרתי עבור אנשים שרוצים להתקדם בחיים שלהם. ואופר, תן לנו גם מהטוב שלך. כן, אני יותר מאשמח, במידה אתם תבחרו לבחור בכיוון הזה של הייעוד, למצוא את הייעוד, כמובן לייעץ, לתת לכם טיפים. בכלל, כל הנושא הזה של, גם אחרי שגיליתי את הייעוד שלי, רוב האנשים מתקיים במה שאני קורא לזה שלב ההאו-האו. איך אני מביא את זה לידי ביטוי? אז גם כאן יש הרבה מאוד אינפוטים, הרבה מאוד טיפים מנצחים, אני קורא לזה ככה, איך אפשר לבוא ולקחת את הידע הזה לחיים שלנו, ואני יותר מאשמח לעשות את זה. אתם מוזמנים לפנות אליי, להשאיר לי את המייל שלכם ואת הטלפון שלכם, ואנחנו בהחלט נשוחח ונתחיל את התהליך הזה. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה לכולם, לכל אלה שנכחו, גם לענבל היקירה. היה לי כיף גדול להיות כאן איתכם. אנחנו מבשלים דברים. נכון. בעתיד הקרוב, אנחנו מאמין שאנחנו גם נעלה לעוד לייב נוסף בקרוב. אז תהיו איתנו, תהיו קשובים להודעות המקדימות, ואנחנו מאוד מאוד נשמח לראות אתכם בקרוב. אז תודה גדולה. אני רוצה להגיד לכם תודה שאתם פיניתם מהזמן שלכם. זה לא מובן מאליו. נכון. והייתם מפה איתנו. זו שיחה שמבחינתי היא שיחה שהיא סופר חשובה לכל בן אדם. אז אני מודה לכם שצפיתם בנו. תודה. אני מודה לאופר שבשמחה ובאהבה נרתם לתת ידע לאנשים ולעשות באמת להיות במקום שמקדם אנשים. שיהיה לכם סוף שבוע. זה אחד הלייבים הכי ספונטניים שאנחנו בשבוע שעבר נפגשנו והחלטנו שאנחנו עושים את זה, ואנחנו תוך שבוע הולכים ועושים את זה. האמת שאנחנו נהנים לדבר, אז אמרנו למה שלא נכניס אותם לשיחה. שיהיה לכם רק טוב, להתראות. חיבוק גדול, יום קסום שיהיה לכולם. ביי ביי.